ירקות ופירות אורגניים נמכרים כבר כמעט בכל חנות מזון. הפיכת הפסולת האורגנית לדשן. אנחנו הולכים לבחון עכשיו מה עושים ירקות אורגניים. מדובר בקומפוסטר הכי משוכלל שאני ראיתי בחיי. בוא תסביר איך הדבר הזה עובד. אם יש תחום שאני ממש גאה בו, זה התחום החינוכי. אני נפגש עם נערים צעירים, עם בוגרים, עם מגמות סביבתיות. היום הרבה יותר ילדים וצעירים מבינים בכל מה שקשור לקיימות וסביבה יותר מאשר הוריהם. וזה משמח, כי זה אומר משהו על העתיד שלנו. כל מי שעוסק בחינוך יודע שנאה דורש, נאה מקיים, או לפחות משתדל לקיים. החצר הפורחת הזאת שאתם רואים כאן, לא משתמשים בה אפילו בטיפה אחת של מים שפירים. אני לא מחובר לביוב. כל המים של הבית, שחורים ואפורים כאחד, עוברים פה טיהור על ידי מיני אח ולך. אתם רואים פה את הבריכה הראשונה, בהמשך יש שם בריכה נוספת. כל המים האלה מגיעים לבריכת דגים ששוחים להם בנחת במים המתוארים, ומשם בעזרת משאבה כל החצר הזאת מושקת. ואני רוצה להגיד משהו לך, השר הנכנס, השר פרץ. כל עשייה שלך עכשיו יש לה משמעות מעבר לשנתיים, שלוש או ארבע שנים של קיום הממשלה, ואני חושב שכל הנוכחים באולם מברכים אותך ומאחלים לך הצלחה גדולה. אנחנו יודעים שאתה מסוגל ומקווים שכך תעשה.